ג'מיני מאפשר לנו לסרוק תמונה ולשאול עליה כל מיני שאלות, ואפילו לייצר פעילויות. תחשבו, כל תמונה שאתם מציגים בפני התלמידים ורוצים לנהל על התמונה הזאת דיון, שאלות, תובנות, זה אפשרי בג'מיני וזה כל כך פשוט. אז בואו נראה איך עושים את זה. אני בסביבת ג'מיני ואני העליתי תמונה, כתבתי מה המסר העיקרי בסיפור, והעליתי תמונה של סופוקלס אנטיגונה, ואנחנו יכולים לראות שהוא כותב, המסר העיקרי של אנטיגונה מאת סופוקלס, והוא מתחיל להסביר ולתאר מה המסר בסיפור, ואז אני מבקשת שייצור לי דיבייט, שאלת דיון, בסוגיה אשר נידונה בסיפור זה, ואז הוא מעלה שאלת דיון, מציג כל מיני טיעונים, ואפילו נקודות למחשבה נוספות לעניין קריטריונים שלפיהם שופטים כחוק צודק או לא צודק, ומאפשר לנו שיח של דיון מעמיק. אמרתי פשוט נכון? אז קשו, עשו שימוש ותהנו, שדרגו את ההוראה שלכם באמצעות בינה מלאכותית, שיהיה בהצלחה מפסגה אשקלון.